לכם, ערב טוב. מיד נתעדכן בהתקדמות הקמת הממשלה. במפלגת העבודה נמצאים בבעיה לא פשוטה, כיוון שיכול להיות שהוועידה לא תאשר את ההצטרפות של אמיר פרץ ואיציק שמולי ממשלת נתניהו. נשמע מה היה בפורום האיפכא מסתברא שקיים בנט היום בעניין הקורונה, ועל הפרסום לפיו השב"כ סיכל פיגוע מתוכנן באצטדיון טדי. נדבר גם על מחירי הנפט שצונחים ועל יום העצמאות בצל הקורונה. ונאמר עכשיו שלום לאורח שלי לשעה הזאת, אורי שכטר, מנהל אגף שורשים בארגון צוהר, פעיל חברתי, סגן אלוף במילואים. שלום. ותודה שהגעת לכאן. אתה יודע, עוד לפני שנשמע ככה על העניינים הפוליטיים הארדקור, הם דיברו על כך שצריך לעשות קבינט לאיחוי הקרעים בעם, או איזושהי הגדרה כזאת, כאילו באמת עם ישראל שונא אחד את השני, כועס. יכול להיות שיש משהו שהעם יודע והמנהיגים שלו לא? אז אני חושב שהם צריכים לעשות קבינט לאיחוי ביניהם. זה כן, זה בטוח. לאמירות שהם אמרו אחד על השני. קבוצות של גישור. כל מיני ביניהם, כי בסופו של דבר עם ישראל נמצא במקום הנכון, אנחנו רואים את זה בתקופה האחרונה במיוחד, אבל אנחנו רואים את זה תמיד, מי שיודע להסתכל נכון, ערבות הדדית, סיפורים, נדבר על זה בהמשך, אבל סיפורים מאוד מאוד מרגשים שקורים בימים האלה, סיפורים של נתינה, של עזרה, פתאום שמו את הקשישים, את המבוגרים שלהם, הם הפכו להיות... לפנינו, אנחנו משלמים מחיר בשביל החיים שלהם. הם הפכו להיות הגיבורים, ועליהם אנחנו שומרים, ושוטרים עומדים בכל מקום ומצדיעים להם ביום השואה. יש פה, כל מי שרואה את זה מצטמרר ורואה את העוצמה הגדולה הזאת של החיבור, וחשוב לדעת. מסכימה מאוד. אתה יודע, מי שצופה בעוד תוכניות בערוצים אחרים חוץ מאיתנו, לא יודעת למה הוא עושה את זה, אבל מי שעושה את זה, מקבל רושם באמת של ייאוש ושל פסימיות מאוד גדולה, ושל, וכאילו, באמת, הכל מאוד מאוד רע כאן. לא מזמן, ממש לפני כמה ימים יצא סקר, של חברת גלי תקשורת, אפשר להציג אותו אפילו, להראות אותו, זה חברת גלי תקשורת, ובסקר רואים שעם ישראל יש ערבות הדדית, יש חיבור, הרוב אופטימיים. יש לך את הנתונים כאן, כי אני רואה שהם... הנתונים מראים ש... קודם כל, רמת האמון בצהל, 5.5 מ-7, וזה מדגם מייצג של כולם, חילונים, דתיים. אוי, צהל אנחנו אוהבים, צהל זה אנחנו ידוע. אוהבים. אותו דבר כלפי המוסד, משרד הביטחון, סומכים עליהם שהם יעזרו לנו באירוע הזה. גם כלפי הממשלה, 4.9, כמעט 5 מ-7, סך גם משטרת ישראל בסביבות ה-5 מתוך 7. גם... הנה, עכשיו אנחנו גם רואים את זה על המסך. וגם לגבי האנשים עצמם, אני בטוח שנצא מזה 5, כמעט 6 מ-7, מרגיש תקווה, שקט, ולגבי ייאוש וכאלה, יש תמיד את המעט יותר שמיואשים, במיוחד שהמצב הוא באמת מצב מורכב. 2.7 מתוך 7, הם מרגישים מיואשים, אז בסך הכל כנראה כשנותנים לאותה קבוצה ביטוי, אז שומעים אותם, אולי זה יותר רייטינג, אבל בסוף זה לא מה שמייצג את האמת. נכון, גם בסוף אנחנו שומעים את הרעשנים, אבל הרוב העם... הנה, רוב העם הם כמו החיוך הזה שראינו בדיוק עכשיו על המסך. נמצא בנתינה, נמצא באופטימיות, ואנחנו כולנו נעבור את זה ביחד. כמו הכותרת. איתי, שרה בק נעבור ביחד. כן, טוב. עכשיו אני רוצה לומר שלום למתי טוכפלד, הפרשן הפוליטי של ישראל היום. שלום, ערב טוב. ערב טוב. טוב, בוא נתחיל עם הבעיות שיש במפלגת העבודה. מתברר שלא כל כך מהר הוועידה מאשרת את החיבור של שמולי ואמיר פרץ לממשלת נתניהו. כן, למרות שחייבים לומר שהערכה היא שבסופו של דבר ההסכם הזה כן יעבור, כי זה ההיסטוריה של המפלגה הזאת. תמיד בסוף בדברים האלה הולכים אחר היושב ראש. במקרה הזה יש אפילו... הלבנה אפשר לומר, זה שכחול לבן ובני גנץ נכנסו קודם, מקל את המלאכה על... מצד שני אני רואה שלמשל חברת הכנסת מיכאלי עוברת אחד-אחד ציר-ציר, וככה מנסה לשכנע אותם שלא לתמוך בהסכם הזה. נכון, היא עושה מאמצים גדולים, ובעצם היא שמה את עצמה בצד השני של המתרס, ואולי אפילו באיזשהו סיכון, מבחינתה, כי על פי החוק,
אפשר יהיה להכריז עליה, אם הם נכנסים, אם בסופו של דבר הוועידה תאשר את הכניסה, והם ייכנסו פנימה והיא תודיע שהיא נשארת בחוץ, למרות זאת היא באופוזיציה, יוכלו שמולי ואמיר פרץ להכריז עליה כמי שפרשה מסיעתה, כיוון שהיא לא מצייתת לקו של המפלגה, והמשמעות של זה, היא שהיא לא תוכל להתמודד בכנסת הבאה מטעם מפלגת העבודה או כל רשימה קיימת אחרת, גם לא מרץ, ולכן היא נמצאת באיזשהי סיכון, אלא אם כן היא תצליח. היא תצליח או לנצח בוועידה, או אם היא תפסיד, לפרוש לפני שהם מכריזים עליה כפורשת, ואיכשהו להתפלג מהמפלגה, וזה דבר שיכול לאפשר לקרן להתמודד בפעם הבאה. מסובך. איך היא יכולה לפרוש מהמפלגה? היא צריכה שליש סיעה, לא? היא צריכה שליש סיעה, אז אם מתייחסים רק לפלג של מפלגת העבודה ברשימה המשותפת שבעצם מתפצלת ומרץ והעבודה, אז היא שליש. אז היא שליש. אז היא יכולה להתפלג. אוקיי, מעניין, בוא נדבר קצת על ההצהרות אתמול. לפיד אומר על גנץ, זו ההונאה הגדולה ביותר בתולדות המדינה, לא פחות. כן. קשה, וואו, מה היה שם לפני כן שזה נהפך לכזה קרב סכינים? כן, מה שהיה לפני כן זה שגנץ הפתיע את יאיר לפיד שבעצם החליט על המהלך הזה של הכניסה לממשלה, בניגוד... לא, אני שואלת את עצמי מה היה לפני, האם גם אז כבר רחשו הקולות אחד כנגד השני ורק לא שמענו על זה, או שזה פשוט יצא עכשיו? תראי, הרי שלוש מערכות בחירות, ראינו כבר מהרגע הראשון ודברים יצאו החוצה, את חוסר תמימות הדעים בתוך הקוקפיט, בתוך הצמרת הזאת של מפלגת השעטנז הזאת שהוקמה מסיבה אחת, כמובן לנצח את נתניהו ולהחליף אותו בשלטון. ואגב, דווקא הדרך של מי שהיה פחות מיליטנטי, דווקא זה שאמר בוא נלך להסכם עם נתניהו ונשב תחתיו תקופה מסוימת, דווקא הוא זה שיביא להצלחה שבעוד שנה וחצי, להצלחה שלהם, ולמטרת העל שלהם, כאשר בעוד שנה וחצי נתניהו יפנה את לשכת ראש הממשלה אחרי 13 שנה בשלטון רצופות. ויאיר לפיד, הוא, ואפשר להגיד גם אביגדור ליברמן, המפסידים הגדולים של כל המהלך הזה, של כל הממשלה הזאת, יהיו, לא רק שיהיו בחוץ, אלא יהיו חסרי השפעה מוחלטת בחוץ, באופוזיציה. ראינו את ההסכם הקואליציוני שממש מעקר מכל תוכן, כל מה שהוא לא חלק מהקואליציה, בין הצד הזה ובין הצד הזה, אבל האופוזיציה כמעט לא קיימת שם, לא בוועדות הכנסת, לא בשום דבר שהם יכולים בעצם לעשות ולזוז, והם ימשיכו לצעוק, הוא וליברמן, אגב, יכול להיות שגם יתאחדו ביניהם. זה יהיה באמת מעניין, האיחודים באופוזיציה הזאת, שהיא באמת מורכבת מהרבה מאוד גורמים, זה יהיה מעניין לראות. אולי עוד מילה על המגעים לקראת הקמת הממשלה, איפה זה עומד? אז קודם כל, החתימה המרכזית, המסע ומתן המרכזי, בין כחול לבן לליכוד הסתיים, כמו שאנחנו יודעים. כן, אבל זה עוד אנחנו כן. לא שם. נכון, ועכשיו נתניהו צריך בעצם לרכז את הגוש שלו, דיברנו מצד שמאל מה קורה, זה בסך הכל הטירוף של עוד שני חברי כנסת, אבל מבחינת נתניהו צריך עוד לעשות הסכמים קואליציוניים עם הסיעות החרדיות, וכמובן עם ימינה, ועיני הכל נשואות לשם, ובעיקר לפגישה היום בערב בשעה 7, פגישה מרובעת, כלומר ארבעת ראשי ימינה יהיו בפגישה הזאת יחד עם נתניהו, כאשר המסרים שמועברים לפני הפגישה, שהם לא צופים שנתניהו יפתיע אותם עם איזה שהם תפקידים או איזושהי הצעה שהם לא מוכנים לה, ולכן הם מכינים את הקרקע לישיבה באופוזיציה, ישיבה בחוץ, ולא להיכנס לממשלה בשלב הזה, וכמובן ההכרעה תהיה בשלב יותר מאוחר הערב או בימים הקרובים. מתי טוכפלד, תודה רבה לך. תודה. טוב, אנחנו עכשיו נפנה לקובי פינקלר, הפרשן לענייני צבא וביטחון שלנו. שלום קובי. שלום, שלום, ערב טוב. אז שר. סיימנו עם בנט ונתחיל גם את השיחה הזאת עם בנט בהקשרים דווקא של התפקיד שלו עכשיו כשר ביטחון. הוא מכנס פורום איפכא מסתברא בעניין הקורונה. את מי מגיע לפורום הזה? נכון, למעשה הוא מרכז ומכנס את כל מי שיצא כנגד משרד הבריאות. זה מאוד מעניין, כי הוא לוקח גם את פרופסור יורם לס,
מי שהיה גם מנכ״ל משרד הבריאות בעברו, גם פרופסור, גם פרופסור זאב רוטשטיין, מי שהוא מנכ״ל הדסה בפועל, כל האנשים ועוד ועוד ועוד, אני גדולה הרשימה כאן מלפרט את כל בטח אחד. בטח גם אחד. את פרופסור לויט זוכה פרס נובל, שהתראיין okay. בתחילת המשבר הזה, ואמר שלא צריך להתרגש ממנו כל כך. במידה נכון, מסוימת, אם אני נותנת כותרת שכזו, כן. נכון, אני חושב שזה אחת הפעולות המעניינות שעושה בנט כבר מהרגע הראשון. בואו תחשבו, לא בשבלון הרגילה, בואו תחשבו מה שנקרא בשפה שלנו, איפרה מסתברה זה מהשון הגמרא, אבל גם אומר, בואו תחשבו מחוץ לקופסה, וזאת באמת חשיבתו של בנט, לקח, ריכז, אסף, ליקט את כל מי שעסק בנושא הזה, בחודש וחצי האחרונים, מזוויות אחרות. Mm-hmm. גם כפי שאמרת בצדק ובצורה חכמה מאוד, מי שהיה בכל אופן בעל פרס נובל, חתן פרס נובל בביו-כימיה, יודע דבר או שניים. אני מניח שגם משאר הפרופסורים, מי שמנכ״ל הדסה, גם אם יודע, וניהל לפני כן את בית החולים, שיבה, בתי חולים מאוד גדולים, מבינים דברים כאלו בנושא הזה. אז כדי לא להלך אימים, גם בנט יוצא עכשיו בשעה האחרונה, במסיבת העיתונאים שהוא פסק בה בחודש האחרון כמעט, אבל שוב חוזר בימים האחרונים לתפקידו אני מניח, mm-hmm. ומאוד בצורה יפה, עונה לכל השאלות, ואחת התשובות המרכזיות שלו, איך ומתי כדאי לנו לצאת מכל המעגל הזה, וגם הוא חוזר על אותו מוטיב שהוא כבר מדבר עליו כמה וכמה ימים, הגיש אותו לישיבת הממשלה הלילית שערכה כמה שעות רבות, כן. לא קיבלו את דעתו, אבל המוטיב המרכזי שלו, כמו גם של שר האוצר היוצא, משה כחלון, בואו תחזירו את המשק מהר יותר, אל תחכו עוד 10 ימים אחרי כן, יום כן. התחילות. קובי, אתה לא פרשן פוליטי, אבל בכל זאת מעניין אותי, בתוך, בתוך ההתנגדות למהלכים שמאוד נקרא לזה שמרניים שמובילה הממשלה, או לוחמתיים כנגד הקורונה, יש גם הרבה פעמים אנחנו שומעים נימה פוליטית. דווקא פרופסור לויט היה שותף וישב עם נתניהו בתחילת ניהול המשבר הזה, אבל אחרים הרבה פעמים אנחנו שומעים אותם מבקרים את התנהלות הממשלה מהזווית הפוליטית. האם אתה רואה גם כאן אולי איזשהו, איך עושים את ההפרדה הזאת בין הדעה המקצועית לבין הרצון להביא דעה אחרת בגלל שזו הממשלה. אגיד לך את זה בצורה מאוד פשטנית, כי דווקא את הדברים הללו למדתי בחודש וחצי האחרונים בצורה מאוד יסודית. למה דווקא למדתי? בגלל שאני ועמיתי, הכתבים והפרשנים הצבאיים, היינו בטוחים שכל רגע עובר השרביט, עובר המקל לידי מערכת הביטחון, ולכן מערכת הביטחון כל הזמן נתנה לנו חומרים, והתשובה לשאלה שלך זה עצם העובדה שרובנו עדיין ספונים יושבים בבתיהם, כולל תלמידי בתי הספר לכל הסוגים שלהם, זה דעה מאוד משמעותית. ישנה מחלוקת מאוד משמעותית בין משרד ראש הממשלה, גם לבין משרד הביטחון, עם העומד בראשו בנט. ישנה מסרים שבהחלט אומרים שמשה בר סימן טוב, מנכ״ל משרד הבריאות, מהלך אימים על הממשלה, ולמעשה תופס בגרון חזק חזק את נתניהו. לא יודע איך התנהג גנץ בדבר הזה, צריך ללמוד הכל מההתחלה. אבל עצם העובדה שקצת לפני שבנט מסיים את תפקידו, הוא מטביע את חותמו לפחות בשלושה דברים, אבל גם כאן הוא לא מקבל לצערנו הרב, את, mm-hmm. או צערו הרב, את כל הקרדיט. כבר בשבוע כן. שעבר בנט אמר, אני רוצה לסגור את בתי העלמין על כל המשתמע מכך, אז היום יוצאת הודעה, לא ממנו, הוא אמר את הדברים שלו, אבל מי שמחליט את הדברים האלה לא, הוציא הודעה, זה ראש הממשלה נתניהו, שמדבר בצורה מפורשת, אני מנחה לסגור את בתי העלמין, אני החלטתי, אני קיבלתי, וזה זכותו, כי זה בסך כל ראש הממשלה, לכן הרבה מאוד פוליטיקה נכנסה לתוך המערך הגדול. כן, כן, כן. טוב, בוא נדבר, נחזור לענייני ביטחון. ההודעה של השב"כ שמתיר לפרסום, שהוא סיכל פיגוע שהיה אמור להיות באצטדיון טדי, חוליה של חמאס. נכון, זה נעשה כבר פעם שלישית ברציפות, ברציפות לא בפרק זמן של חודש, אבל ברציפות בפרק זמן של שנתיים, ששירות הביטחון הכללי עוצר חוליות קטנות וגדולות של החמאס, שמנסות לפגע באצטדיון טדי. הפעם מדובר בשלהי שנת 2019, במשחק שהיה אמור להיות, שהיה, התקיים, אבל הפיגוע היה אמור... אנחנו רואים איזה איור על המסך, רק נסביר, זה כנראה איורים של איך להכין... פצצה שבעצם זה נמצא ברשות אותה חוליה.
נכון, אותה חוליה למדה איך לייצר דברים מלימודי אינטרנט, כיוון שבסופו של דבר שירות הביטחון הכללי מאוד שם את ידו על כל המתכננים והיזמים והמהנדסים, גם אלו מרצועת עזה וגם אלו מאיראן ומדינות נוספות, לכן הם לומדים בכוחות עצמם. הפעם מדובר בחוליה של שלושה מחבלים, שניים תושבי יהודה ושומרון, פלסטינאים, אחד תושב ישראל יחסית, הוא ערבי ישראלי, הוא בעל תעודת זהות ישראלית, דבר שמאוד הדאיג את שירות הביטחון הכללי. התוכנית שלהם הייתה בת שלושה שלבים. שלב ראשון, לבצע פיגוע באצטדיון טדי, ולאנשים שמגיעים לאצטדיון הזה, כי מי שמכיר את האנשים שמגיעים, זה פשוט המוני אנשים בזמנו. היום קשה לדמיין את זה, מה שהיה לפני חודשיים, כן. אבל נדמיין לעצמנו את ה-20-30 אלף איש שעושים דרכם בשעות ערב אחר הצהריים המאוחרות לכיוון האצטדיון. והפעילות השנייה שאותה תכנון המחבלים הללו הייתה לבצע סדרת פיגועים על הציר, ציר 60, הציר שמוביל מרמלה אל בירה בירושלים, ציר שבו נוסעות עשרות אלפי מכוניות ביום, הרבה מאוד יהודים כמובן, בפילבוקסים מפורסמים. ומזל שלנו, שהשבק שלנו כל כך חזק ועלה לחוליה הזאת לפני, בעוד מועד, נקווה שהם ישבו להרבה זמן בכלא ולא ישתחררו ככה בקרוב. בוא נדבר רק במילה, עדכון על הפיגוע דריסה שהיה היום במחסום הבודיסט, מחסום הקיוסק, מה שנקרא. מתחיל לקבל נתונים ראשונים של שירות הביטחון הכללי ושל המשטרה. הם מדברים על סנונית ראשונה של הרמדאן. הם מקווים כמובן שזה לא יהיה, אבל הבוקר הזה מגיע מחבל מאוד נחוש. כלומר, זה לא דבר שספונטני, לא דבר שרגעי, אלא בצורה מתוכננת. נוסע ברכב, דורס שוטר שמשמר הגבול, פוצע אותו בתחילה באורח בינוני, לאחר מכן מתייצב מצבו. הוא יורד מהרכב בלי שום אימים ובלי שום פחד, מתחיל לרדוף אחרי השוטר הזה, כאשר השוטר הזה כבר שוכב על הרצפה, דוקר אותו במספריים, כאמור פוצע אותו, או אז חיילים ושוטרים שנמצאים שם במחסום הזה, סמוך למעלה אדומים, מנטרלים אותו והורגים אותו, בחיפוש בתוך כלי רכבו, מתגלה גם מטען צינור, למור זה לא עשה את זה ברגע אחד שהוא ראה חיילים והחליט לפגוע בהם, פעילות מתוכנת בראש. טוב, דבר אחרון שלך, קובי פינקלר, אני מבינה שהסתובבת ברצועת עזה ופגשת את לוחמי חטיבת הצנחנים שם. כן, הסתובבתי מחוץ לרצועת עזה, זאת הייתה... על הגבול. זה היה המזל שלי. באמת הסתובבתי מחוץ לרצועת עזה. אנחנו שמחים שלא נכנסת, כן. אבל באמת, תשמעי, כל הזמן אנחנו שואלים את עצמנו, ורציתי לבדוק כיצד באמת באים הדברים הללו בפועל, כיוון שרק שלשום פונה אליי אחד ההורים, אומר לי, תשמע, הבן שלי חוזר מחל לצבא, אני פוחד. אני שואל אותו, למה אתה פוחד? ואז הוא אומר לי, תשמע, לא בודקים חום, למשל, בכניסה. ואז אני פונה לכל המערך הגדול של צה"ל, כולל את דובר צה"ל, באמת משיבים את פניי בצורה מאוד יפה, עניינית. ירדתי לבדוק. מה שעשה עכשיו צה"ל בחודש וחצי האחרונים, ובייחוד בחודש האחרון, הוא פשוט הוציא את כל החיילים מהבסיסים הקבועים שלהם, מושיב אותם באוהלים, מעין קפסולות כאלה, כפי שהצבא קורא להם, מחוץ לבסיסים. בכל יחידת מבנים כללו, אוהלים כללו, ישנו גם מבנה מרכזי למטבח, לבית כנסת, שירותים, אפילו מתקנים לעשות בהם מתקני כושר, אימוני כושר, ובמקביל משם יוצאת כל הזמן פעילות מבצעית, כלומר גם בשעה הזאת שאנחנו מדברים שרה, נמצאת פעילות, מתקיימת פעילות ודאי. מבצעית של חטיבת הצנחנים, לאורך הגדר, שומרים על הכל, נקווה שימשיך להיות שקט שם, אני מוכרח לומר לך, השיחות שלי המאוד אינטימיות, מאוד ענייניות ואישיות עם כל אחד מהקצינים והחיילים, כן. מלמדות על כך שבחודש האחרון הכל שמה שקט. יפה, ממש. כיף לחברים שלך שיש להם חבר כתב שמיד יורד לשטח לבדוק מה קורה. אני אזכור את זה כשאני אשמע תלונות מחיילים. יופי, תודה רבה לך, קובי פינקלר. תודה, שרה. ערב טוב. מילה ממך, אתה רוצה לראיתי ש... בסופו של דבר... בין פרופסור לס, שלא היה אין כלום ולא היה כלום, ולא יצא כלום מסין, לבין... לא היה כלום כי אין כלום, אין קורונה. אין קורונה, לבין... זה המצאה של קנוניה הבינלאומית. לבין סגר מוחלט, יש משהו באמצע, לאט לאט, צריכים לפתוח, בסוף יש פה אנשים ש... למרות שאמרנו בהתחלה אופטימיים ושמחים, אבל צריכים בסוף ללכת לעבודה ולהביא פרנסה. נכון, אבל צריך לשים לב שהיום יש עלייה במספר הנדבקים, וזה ככל הנראה קצת קשור גם לתקופה שאנחנו מליל הסדר, אז עוד בזהירות, אני ככה אני חושבת. לפתוח בזהירות, אבל עדיין יש פה קורונה,
היא מכה ומכה בכל העולם, ויש מדינות שחטפו קשה מאוד. נכון, אז אנחנו... כנראה הניהול שלנו הוכיח כן. את עצמו. כן. טוב, אנחנו לפרסומות קצרות, מיד חוזרים. שבנו אליכם והצטרפה אלינו בינתיים יובל בוזגלו, סטודנטית לאנימציה מבצלאל, שלום. אפשר לכבד אותך בקצת אלכוג'ל? תמיד, תודה. והאמת היא שאני לא כיבדתי אותך, אורי שכטר, אז הנה כולנו, אנחנו לא שעננים, אנחנו עדיין במלחמה מול הקורונה. טוב, אז יובל, הבאת מסכה, שאת ייצרת בעצמך וגייסת עוד סטודנטים איתך לעשות מסכות עבור הצוותים הרפואיים. איך זה נולד? בעצם מיד אחרי תחילת הקורונה, אנשים בכל העולם שיש להם מדפסות תלת ממד, חשבו איך אנחנו יכולים לעזור. ואחד הציוד, סוגי ציוד שהיה הכי חסר בחוץ, זה בעצם מגני פנים, שמגנים עליך מהתזה. והתחילו לפתח את המוצר הזה בעצם back and forth, ובארץ נוקצרה קבוצה בשם Masks for Docs, שהתחילו בעצם להפעיל מאות מדפסות בכל הארץ, וכשאני בעצם הצטרפתי להם, אמרתי, אוקיי, בואו נצרף את כל הסטודנטים שיש בבצלה, יש הרבה סטודנטים שנורא רוצים לעזור. מדהים. כן. אז רגע, לך יש מדפסת תלת מימד בבית, וכי למה? כשהתחלתי את הלימודים... עוד לא רכשתי, אז אולי תשכנעי אותי שאני צריכה. כשהתחלתי את הלימודים, בדיוק היה לי גם קצת עוד כסף מהצבא, וחברה אמרה, תקשיבי, זה עניין של $200-$500. אז אמרתי, אוקיי, אני אקנה אחת, ואני אממן ככה את הלימודים שלי. ומה ייצרת במדפסת הזאת? כל מיני צעצועים שאני מעצבת, מחזיקי מפתחות, דברים כאלה. מגניב לגמרי. ואפשר לבחור איזה צבע זה יהיה, איזה חומר זה יהיה? כן, יש כמה סוגים של חומרים, יש כמה סוגים של זה. כמובן שאת המסכות האלה אנחנו מייצרים תחת איזשהן תקנות מסוימות. גם כשאנחנו מרכיבים אותם, הם תמיד בצורה הכי סטרילית שיש, מחטאים אותם בכלור, הכל. המדפסת היא נורא ורסטילית בעצם, והיא מאפשרת לנו לצורך העניין. את רואה שהמודל כאן חלול, זה אב טיפוס, כאן למשל הוא כבר לא חלול, זה בגלל שהיכולת שלנו להגיד, הרופא אומר לנו, זה ככה וככה לא נוח, אני צריך כיסוי מכאן ומכאן, ויום אחרי בעצם כבר אנחנו מתחילים לייצר מודל אחר. ואגב, הרופאים הולכים גם עם המסכת אף פה וגם עם זה? כן, זה בעצם, המסכת אף פה מסדרת את האזור של האף, רק האזור של האף והפה, וזה בעצם מונע תזה על כל הפנים, וזה מאוד עוזר. עכשיו, את החלטת לגייס את הסטודנטים, מה, כולם מיד התגייסו? זה גם עלויות כספיות. אז בעיקרון, ביקשנו עזרה מאיגוד הסטודנטים, מהדיקנט, הם מקבלים על זה גם שתי נקודות זכות, אבל כאילו זה באמת שזה פשוט לא מעניין אף אחד מהסטודנטים. כולם עברו את המכסות שלהם וממשיכים הלאה, כל החומרים וכן אנחנו מקבלים מתורמים, אנשים ששמעו על זה, דודות שלי ששמעו על היוזמה, שלחו לי בביט מהכסף שהם קיבלו בפסח, בואי תקני חומר, נתן לכם, באמת אנשים פותחים את הלב שלהם בימים האלה. מטורף. מרגש ממש. אז את גייסת את הקבוצה מבצלאל, ואתם חלק מתנועה רחבה יותר שהיא בכל העולם, כן. שזה נקרא תיקון עולם באיזשהו... הקבוצה היא בעצם שיתוף של Masks for Docs, זה הקבוצה שפועלת בישראל, זה השם שלה. תיקון עולם, עוזרים לנו, נותנים לנו ציוד, נותנים לנו תרומות של חומרים, דברים כאלה, מסדרים אותנו כל עניין הבירוקרטיה של איך להעביר דבר ממקום למקום. לצורך העניין, כשיש 30 מדפסות בירושלים, ואתה צריך לאסוף מכולם, אז אתה צריך למצוא איזשהם פתרונות יצירתיים בשביל הדברים האלה. מה אתה אומר? מדהים. מרגש. מרגש, מדהים, מדהים. ואתה נתקל בהרבה התגייסויות כאלה, היא אומרת, אנחנו האמת לא חושבים בכלל על העניין הכספי. זה פשוט מדהים לראות בתקופה הזאת באמת את ההתגייסות, סטודנטים,
450 עורכי דין מלשכת עורכי הדין הולכים לחלק מזון. אני רק אגיד באיזה תפקיד, אורי שכטר הוא סגן אלוף במילואים, ועכשיו אתה אחראי על המרכז לסיוע אזרחי בפיקוד העורף. כן, אני חלק מהמפקדים של המרכז לסיוע אזרחי. אז בעצם אתה נפגש בדיוק במקום שבו, איפה שצריך לסייע לאזרחים, אני מניחה שהרבה אזרחים נרתמים באמת. כן, ורואים ממש את התנועה הזאת, עם מכינות גם צבאיות, חשבתי בהתחלה, פשוט, חבר'ה צעירים, בנים, בנות, הולכים לעשות קטיף. כליל. הם הלכו להיות סייעים, להחליף במוסדות של בתי אבות, את האחים והאחיות הסיעודיים שחלו בקורונה, והלכו לעשות להיות אחים ואחיות סיעודיים, זה פשוט לא נתפס, בני נוער 18, הלכו להיות אחים ואחיות סיעודיים בבתי אבות. בבתי אבות שצריך ממש לרחוץ ולנקות. והדבר הכי, הדברים הכי קשים בעולם, והם עשו את זה, פשוט ההירתמות הזאת, ניתן דוגמה גם חיילי צה"ל, החיבור הזה בכלל, זה סוגיה, הייתם בפני עצמו, חיילי צה"ל בבני ברק, זה עוד יכתב הרבה מאוד שנים, אני לא יודע מה זה יעשה. בבני ברק ובביתר עילית ובאלעד, נכון? כן. בבני ברק היה איזה מקרה של, מכיר אותו ברמה האישית, חיילי צה"ל הגיעו ב-11 בלילה לאיזה זוג, הביאו 50 מנות לקראת החג, בגלל שאמרו להם שבמקום, מבחינת הרשומות, יש שם 12 נפשות. והזוג אמר, אנחנו פה לבד, אין, זה טעות. ו-11 בלילה, מתקשרים למגד, חיילים של יחידה מובחרת, מה עושים? אומר להם, אני לא יודע, תחפשו משהו, אולי פונים לארגון ידידים. אומרת, שמו, יש איזה מישהו שיש לו 13 ילדים, מצב קשה, החיילים נוסעים אליו, הוא עומד בחוץ, בוכה, מהתרגשות. הוא אומר, מהבוקר הילדים אכלו רק מצות, לא ידעתי מה יהיה בפסח, לא ידעתי מה יהיה, אמרתי, מאין יבוא עזרי. ואתם הגעתם, החיילים, הביאו לו את ה-50 מנות, אומר, סגרתם לנו את כל החג. אתה רואה כל הזמן את החיבורים האלה, את הדברים. רק אתמול, ביום השואה, הייתה פנייה, באנו להביא אוכל, באו פיקוד העורף להביא אוכל, זה ניצולת שואה באשדוד, והיא אומרת, אני לא יכולה לקבל את האוכל, הלך לי המקרר הבוקר. שלחתי סתם הודעה כללית, וואטסאפ וזה, אחרי כמה דקות, מישהו שאני לא מכיר אותו אומר לי, והיו כמה שאמרו, יש מקרר משומש בקירת מלאכי, אומר, שום דבר, אני, תקנו מקרר עכשיו, אני נותן לאשראי שלי, והמקרר הגיע, חבל שלא יכול להציג את זה, המקרר הגיע תוך שעה, מהבכי שלה, מקרר החדש הגיע ב-450. לא יאומן, איזה התגייסות מטורפת. טוב, מה קדימה? יש לכם, את מנהלת הזמנות? כן, לגמרי, יש לנו הרבה ציוד שאנחנו צריכים להביא, עוד כמה אלפים בירושלים לפחות, אחר כך יש לנו... כמה מסכות הדפסתם עד עכשיו? בירושלים, בסביבות ה-3,000. וואו. אפילו יותר, הייתי אומרת, 3,000 מאז שאני נכנסתי לפרויקט. יש עוד מטרות, זאת אומרת, יש עוד דברים שאפשר לייצר עם המדפסת. אנחנו מדברים על זה שאם שמים את המסכות כאן מאחורי האוזניים, לרופאים זה גורם להם לכאב. יש חלקים שאנחנו יכולים להדפיס, שמחזיקים להם את זה בעצם כאן על העורף. יש, כמו האלכוג'ל שיש לך שם, אז יש בעצם איזושהי טבעת שמתלבשת על זה, ומוציאה קצת פחות אלכוג'ל. ואז מוסדות יכולים לחסוך באלכוג'ל, כי יש מחסור, כל מיני פתרונות שלא ידענו שצריך בכלל, ואנחנו פשוט... מדהים, ממש מקסים. תודה רבה לך, יובל בוזגלו. תמשיכו לעשות טוב. תמשיכו לעשות טוב, ואני מקווה שמהר מאוד תחזרי לעסוק באנימציה בבית ספר. אמן. תודה רבה. תודה רבה. תספר לי עוד סיפור ככה שפגשת. עוד סיפור, מעבר למה שסיפרנו. אני אומר, יש ממש, יש ארגונים שקמו מעכשיו לעכשיו, כמו ארגון לב אחד, ארגון של צעירים, שנפרס בכל הארץ, וכל פנייה, כל דבר, רוצים לעזור, רוצים הם לעשות. הם ממש נכנסו למילואים, נכנסו החבר'ה. נכנסו למילואים, כל הכל נכון? ממש עשו. נכון, סתם מתנדבים הקימו, צעירים. הקימו ראשי מטות בכל הצפון, דרום, מרכז. ארגון ידידים, עשרות אלפי חבר'ה, שרק לפני זה תקנו את המכוניות, עכשיו הם עוזרים. היה מקרה של ממש מאתמול, של משהו ככה מרגש, של מנכ״ל ידידים קיבל קריאה, מהמטה, מהמוקד, שהוא לא מנכ״ל, ראש הידידים בתל אביב. אוקיי. בחור שעובד בהבטחה באמדוקס בכלל בארצות הברית, אבל הוא מתנדב בידידים, ורץ הוא אומר לעצמו, מי שמדבר איתו, היא אומרת כל הזמן הבן שלי, והוא מדבר עם הבן של אותה מבוגרת, והוא אומר לעצמו, הבן הזה לא יכול לעזור לאמא שלו, מה הוא מזיק אותי?
בסופו של דבר הוא מגיע למקום, וכל פעם הוא אומר הבן, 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 והיא אומרת, אני לא מוכן לתת את זה, הוא היה צריך לקחת את ההליכון שלה ליד שרה כדי לתקן אותו, והוא רואה שהיו כבר שתי פניות של תרופות באותו שבוע לאותה אישה, והוא עוד פעם אומר לעצמו, מה, הבן לא יכל להביא את התרופות, ואז כשהבן, הוא אומרת, אני לא מוכנה לתת לפני שהבן יגיע, והבן מגיע ויוצא מהרכב, נכה 100%. הילד. ואז הוא אומר לו, מזל שלא שתקתי ולא אמרתי לו שום דבר, ובסוף העזרה, הבן הנכה אומר לו, תשמע, אתם יכולים לקבל אותי, אני לא יכול לעזור בלסחוב דברים, אבל לפחות למוקד אני יכול להיות. וואו. זה העם שלנו, זה העם שלנו. מרגש. טוב, שלום לך, ארז צדוק. שלום. מנכ"ל אביב ניהול קרנות. כל מיני דברים כלכליים קרו בעקבות משבר הקורונה. אחד הדברים המעניינים זה צניחה של מחירי הנפט בעולם. נכון. עד כדי כך שאנשים עוד שנייה ישלמו כדי שיקחו מהם חוויות נפט. קרה מצב כזה תיאורטית, אבל זה היה מצב תיאורטי, וזה היה משהו טכני בלבד שהלחיץ את כל העולם, כי כאילו מחירי הנפט שליליים, אבל זה לא באמת היה לא באמת, מה היה שם? זה היה משהו טכני מחוזים שנגמרו אתמול, והתנודתיות שם הייתה מאוד גבוהה, לא היה באמת נפט במחיר שלילי. אבל כן, משבר הקורונה הוריד את צריכת הנפט בצורה מאוד מאוד משמעותית, אנחנו רואים במדינת ישראל, אין לי את הסטטיסטיקות דווקא על ישראל, אבל במדינת ישראל אנחנו רואים כמה מכוניות נוסעות בכביש. כן, הסטטיסטיקות פורסמו היום, יש ירידה של 50% בשימוש בכרטיסי אשראי לטובת דלק. נכון, וזה מעניין כי בארצות הברית 50% צריכת דלק ירדה ב-50%, מטוסי דלק סילוני למטוסים ירד ב-70%, זאת אומרת, צריכת הנפט, עכשיו, אנחנו מדברים גם על מפעלים שצורכים נפט, אנחנו מדברים על הרבה, על צריכת נפט שירדה בעשרות אחוזים, מצד אחד, מצד שני, ההפקה ממשיכה כרגיל. עכשיו, הסיפור הזה עוד מתחיל מטראמפ שהוא נבחר והוא רצה לעשות את אמריקה great again, ובעצם הגדיל את תפוקת הנפט, הגדיל את תפוקת הנפט בצורה כזו שאמריקה הפכה למפיקת הנפט הגדולה בעולם. התפוקה שלה, רק כדי להבין, הרי שלושת הגדולים בעולם זה ארצות הברית, רוסיה וערב הסעודית, ארצות הברית מייצרת פי שתיים מכל אחת מהן היום. וואו. כן, עכשיו. איפה ונצואלה בתמונה? סתם מעניין. ונצואלה מאחור, אבל נוצר מצב שבו יש הרי צריך להחסן את הנפט. עכשיו, ברגע שהצריכה יורדת והתפוקה ממשיכה אותו דבר, צריך להבין, אי אפשר להקטין את התפוקה מהיום למחר. יש בערות, יש לחצים, יש תוכנית עבודה, אי אפשר לעשות את זה מהיום למחר. ומקומות האחסון של הנפט הולכים ונגמרים. עכשיו, זה לא בדיוק כצעקתה, הם לא הולכים ונגמרים, כי בסך הכל יש לנו עוד מקומות אחסון לחודשיים, שלושה, בהנחה ש-15 מיליון חביות כל יום תהיה תפוקה עודפת, ואנחנו מקווים שזה לא יקרה, כי אנחנו מקווים שהצריכה תעלה בחזרה, ומן הסתם גם ההפקה כן. תרד עם המצב וימשיך, אני רוצה להגיד לך על מה אנחנו מקווים או לא, אבל תכף נגיע לזה, כן. אבל שוב, זה גרם לירידה דרמטית של מחירי הנפט. אנחנו מכירים את זה בשוק ההון, שיש לנו אוברשוטינג, שמתלהבים מדבר מסוים, כולם הולכים, מפחדים או מתלהבים או מפחדים, מתוך הפחד אנשים מכרו יותר מדי, ברגע זה הנפט כבר עולה ב-30% במסחר בארצות הברית, גורם לשווקים גם אחרי שלושה ימים של ירידות לשנות כיוון ולעלות, בסך הכל לא צריך להיסחף לשום צד, הנפט בירידה נכון בגלל משבר הקורונה, נקודת האיזון תבוא או שההפקה תרד, הצריכה גם תעלה, הרכבים יחזרו לנסוע, המטוסים יטוסו יותר ויותר, והמצב יתאזן. בכלל שוקי ההון מתנהגים קצת משונה, גם הבורסות בעולם? כן, האמת היא שמאוד משונה, כי השווקים ירדו ב-30% בערך, בשיא המשבר, עלו מאז בקרוב ל-15%, 20%, תלוי על איזה שוק אנחנו מדברים, ולכאורה אנשים אומרים, רגע, מה קורה? איפה ההשלכות של המשבר? הרי ב-2019 השווקים עלו ב-20%, אז גם אם יורדים עכשיו ב-20%, ובסך הכל הם ירדו את העלייה של 2019, איפה ההשלכות הכלכליות של משבר הקורונה? למה זה לא בא לידי ביטוי בשוק? כן. אני חושבת שזה מצד אחד. מצד שני, טראמפ, לחץ על נגיד הבנק המרכזי, אנחנו יודעים תקופה ארוכה, הוא לחץ עליו כדי לפעול, נגיד הבנק פעל לפי טראמפ, הוריד את הריבית לאפס בארצות הברית מצד אחד. מצד שני, מה שהוציא את כלכלת ארצות הברית מהמשבר ב-2008, היה תוכנית רכישות האג"ח האמריקאיות, שבה הבנק המרכזי בארצות הברית הזרים
כספים עשרות מיליארדים מדי חודש לשווקים. הבנק עושה עכשיו בדיוק את אותו דבר. ולא רק שהוא עושה את אותו דבר, הוא אמר גם שהוא עושה את זה בלי שום מגבלה, עד שהשווקים התאוששו. זאת אומרת, מצד אחד יש לנו את השווקים של משבר הקורונה. פשוט כסף זה הכל יהיה לופט גשפט, זה נכון? זה שטויות. מצד שני, זה... רק למה אני לא יכולה להזרים, להחליט שאני מזרימה? אני מזרימה עכשיו כספים למשהו. כן, אני חושב... אנשים אופטימיים. כן. אני חושב שהמסלול שלך יכול להביא אותך לנגידות בנק ישראל, ואחר כך ארצות הברית. מי שרוצה, אני מזרימה. ואז תוכלי להזרים משהו. אם תגידי כבר שאת מזרימה כמה שטראמפ רוצה, יש סיכוי שאחרי פאוול אולי... אבל שוב, יש המון תקוות. מצד אחד, אנשים אומרים לעצמם, אוקיי, אז מצד אחד, הבנק המרכזי מזרים המון כסף לשווקים, מצד שני, הריבית אפסית. אז מה אנשים יעשו אחרי משבר הקורונה? במה הם ישקיעו? הנדלן בארצות הברית כבר גבוה וגם בארץ. האג"חים, עוד פעם, ריבית אפס. בבנקים, הפקדונות, אנחנו מקבלים ריבית אפס. במה ישקיעו? בשוק המניות. אז חוזרים לשוק המניות. אוקיי. זה פלוס התקווה שהצעדים של הבנקים המרכזיים... לכן יש תעליות האלה. לכן יש תעליות, שוב, עם תקווה שהעקומה מתאזנת, ועם תקווה שבאמת יש פחות ופחות חולים, עם תקווה שהקיץ יעזור, וגם עם תקווה שימצאו תרופה. תראו, אני רוצה, רק לגבי התרופה, יש פה משהו מאוד חשוב. יש סתם דוגמה, חברה בשם פלוריסטם, קצת גאווה ישראלית, נכניס לפה חברה ישראלית מחיפה, שפיתחה תאי גזע משיליה אחרי לידה, והיא היום טיפלה במספר חולי קורונה בארץ, שיצאו, ירדו ממכשיר ההנשמה. אין ודאות לגבי הניסוי, אבל היה כזה דבר. והיום היא מתחילה לטפל בחולים באיטליה, וזו רק חברה קטנה ממתם בחיפה בישראל שעושה את זה. תארו לעצמכם כמה מאות חברות יש בעולם, שכל אחת מהן לוקחת את מה שהיא פיתחה עד היום. נכון. ובאה ואומרת, בוא ננסה את זה על חולי קורונה. באיזשהו שלב העולם אומר לעצמו, עולם, שוק ההון, וגם באוניברסיטאות והמדענים אומרים לעצמם, התרופה תימצא, וכשהתרופה תימצא, ועם כל ההקלות של כן, אבל אתה מדבר עכשיו על שכבת שוק ההון, ובאמת על חברות הייטק שמחפשות תרופות וכולי, כל הדברים האלה ברור שיש בהם באמת הבנה של העולם הכלכלי בכלל, אבל בוא רגע ניכנס ממש ממש למיקרו, ואני רוצה לשאול אותך איך אתה רואה את בעלי העסקים הקטנים, את העצמאים, את כל מי שיש לו עסק קטן, קוסמטיקאיות וצלמים של אירועים, וכל מיני דברים שהם באמת כמה חודשים הולכים לו, ואומנים, מרצים. קודם כל, לכן מאוד מאוד חשוב לחזור כמה שיותר לפעילות עסקית. אני רוצה לציין פה דווקא את התוכנית של בנט, שדיבר על 50,000 בדיקות ביום, ודיבר על להפריד בין כלל הציבור לבין אלה שצריך לבודד אותם, ועל חזרה לפעילות עסקית. בנט הציג תוכנית מסודרת. עד היום אין תוכנית מסודרת נורמלית וטובה, לצערי הרב אני אומר את זה, לחזרה לפעילות עסקית. או שיאמצו את התוכנית של בנט. או שיביאו תוכנית אחרי. מסודרת. אבל יש בעיה היום. אני דווקא תמכתי בממשלה עד לאחרונה, כי ראיתי שבאמת עושים הרבה צעדים ומשנים תוך כדי תנועה, כי צריך לשנות תוך כדי תנועה, אין מה לעשות. ברור, אנחנו כי זה... באירוע מתגלגל. ולא מוכר. אבל באיזשהו מקום האנשים אומרים, אוקיי, יש הלוואות בערבות מדינה. כמה ישרו הלוואות בערבות מדינה? כמעט כלום. הבנקים לא מאשרים את ההלוואות, הריביות גבוהות, מה שהובטח לא קוים, למעט אותם 500 שקלים לילד שנכנסו לחשבונות הבנק, צריך קודם כל לקיים את מה שהובטח, לדאוג שהבנקים ייתנו את ההלוואות בערבות מדינה, אם זה מה שצריך. ואם הערבות מדינה לא מספיקה, שיגדילו את ערבות המדינה כדי שהבנקים ייתנו את ההלוואות לעסקים. כן. צריך להפוך את הדברים ליותר מוחשיים, גם יותר ברורים, אם כי... אני גם לא יודעת אם דווקא הלוואות. יכול להיות שהמדינה צריכה לפצות או לסייע לעצמאים, לא בממדים הקטנטנים שהם עכשיו מסייעים, אלא יותר. כן, זו שאלה, קודם כל, למי מסייעים, איך כן, מסייעים, כן. כמה מסייעים, ובואו לא נשכח שבסופו של דבר, ממה זה בא? זה בא מכולנו, זה בא מתקציב המדינה. נכון. צריך לסייע לעצמי. זה בא מביטוח לאומי שאנשים משלמים שנים. ביטוח לאומי זה המדינה, כן. כן, עכשיו... לא, אבל גם... חבר'ה, נכון, גם המדינה חשוב אבל... לדעת, יש לה מקורות נוספים. העצמאים... כל השנים סוחבים את המשק, נכון. את המגזר הציבורי, את כל הפנסיות התקציביות הבלתי נתפסות לפעמים, על הגב שלהם.
ויש שקט בעניין הזה. כאילו, אף אחד לא רוצה שזה יתעורר, אבל כן, זה... אני לא יודעת אם זה על הגב דווקא העצמאים, אבל כל אחד אבל נותן כן, חלק. כן, העצמאים נותנים את זה, וצריכים גם במגזר הציבורי, רק נתנו דוגמה אחת, פשוט לא לתת ביגוד, או לא לתת דמי עברה, פעם אחת זה 2 מיליארד שקל. לכל המגזר הציבורי. מדהים. חד משמעית צריך להוריד מהשומנים של המגזר הציבורי, ולתת לעצמאים ולמגזר העסקי, אבל מה אתה אומר בעצם? אתה אומר, אני רוצה להוריד ממי שמקבל את ההחלטות, ולתת לאחרים. מי שמקבל את ההחלטות לא כל כך אוהב להוריד מעצמו. אני לא בטוחה, אני חושבת שדווקא בשלה השעה, ואנחנו שומעים אותם מדברים על זה, שאולי יורידו מהשומנים, אנחנו נמשיך לדבר, נעשה הפסקה קצרה להתפרנס גם בערוץ 20, צריכים להתפרנס, מיד חוזרים. שבנו שוב, שלום לארז צדוק, מנכ״ל אביב ניהול קרנות. אני מתנצלת, אני הייתי מארחת גרועה. אני לא הצעתי לך אלכוג'ל בתחילת השיחה. יפה. אתה רוצה עוד קצת? לא, זה, אני... שמתי עמד בחוץ, אבל תמיד טוב עוד. כן. טוב, אז דיברנו על העסקים הקטנים, על ההתנהלות הכלכלית, ולקראת סיום, ככה אני רוצה לשאול אותך, מה המסקנות שלך מהסיפור הזה לגבי ההתנהלות של משקי הבית? תראי, משקי הבית חיו על הקצה. חיים על הקצה. חיו על הקצה, חיים על הקצה. היום הם חיים קצת מעבר על הקצה חלקם. זה אומר שכל מי שקיבל העלאה במשכורת של 1,000 שקל מיד חשב, מה הוא עושה עם זה? או שהוא מחליף רכב בליסינג, או שהוא נוסע לחול ולוקח הלוואה כי יש עוד 1,000 שקל לשלם את ההלוואה. אנשים לא חסכו, לא ייתכן מצב, ואנחנו רואים את זה בהרבה דוגמאות, לא ייתכן מצב שבו אחרי חודש אחד שאין הכנסה, אנשים קורסים. זה חודש אחד בלי הכנסה. עכשיו, היינו במצב של 3.5% צמיחה לפני המשבר הזה. היינו במצב של משק בתעסוקה מלאה, היינו בהבטלה של בין 3.4 ל-3.9, 3.4 ל-3.6, זה נחשב למשק בתעסוקה מלאה. כן. במצבים כאלה של צמיחה, של סגסוג כזה, לא ייתכן שהרבה מאוד משפחות יהיו במצב של קריסה כלכלית אחרי חודש, וזה אומר שאנשים לא חסכו. תחסכו, תתכוננו ליום סגריר שהוא לא קשור לקורונה. זה לא קשור לקורונה, סתם ירידה במשכורת, דברים כאלה. ואם אנחנו פה נמצאים כולנו עם כיסוי ראש, אז בואי נגיד עוד דבר קטן. היתר עסקה של הבנקים, אנשים לוקחים הלוואות, אנשים נכנסים לאשראי בריבית, בגלל שיש היתר עסקה וזה מותר. צריך להבין, אסור לקחת הלוואה או להיכנס לאשראי בריבית, לצורכי רמת חיים. על פי ההלכה, אתה אומר. על פי ההלכה, לצורכי טיולים בחו"ל ולצרכים כאלה. תראי איך ההלכה שומרת עלינו, או הייתה אמורה לשמור עלינו, שמרה על מי שהקפיד מפני משברים כאלה, ואמרה לו, תחסוך, אדוני, תיקח הלוואות לבית, תיקח הלוואות לעסק, אל תיקח הלוואות לרמת חיים, זה יכול להתנקם בך יום אחד. אני חושב שבסופו של דבר, התקופה הזאת של הקורונה, חשוב, אם מתישהו תיגמר, יהיו עליות, יהיו ירידות, לא יודע, תסתיים. צריך לראות שאנחנו יוצאים ממנה עם לימודים. כלומר, לא לצאת ממנה כמו שנכנסנו. מישהו בשמיים כנראה בא ללמד אותנו, נתן פה איזושהי סתירה מצלצלת לכל העולם. והצניעות, ראינו את חתונות הקורונה, פתאום חתונות של... כמו פעם בעיירה. עושים תהלוכה, כולם יוצאים. חתונות מאוד שמחות. אני דרך אגב, אני הייתי כשטיילתי עם אשתי במזרח, אחרי שהתחתנו, אחרי השחרור מהצבא, הלכנו באיזה כפר והיה חתונה, החתן והכלה על סוס, וכל הכפר יוצא החוצה, ככה היה אצלנו בראש צורים, היה כפר לציון, היו חתונות. כן. חתונות קורונה, יש אפילו סיפור אצלנו עכשיו איזה בחור, שהחליט להקדים את החתונה, שלא תהיה חתונה גדולה. לא רוצה לריב עם ההורים, אני עושה אותה עכשיו. כי בסוף, הצניעות הזאת, לא, אנחנו לא שולטים בעולם, פתאום אף אחד לא יכול לנסוע לשום מקום, הכל נסגר, נסגרים בבית, אפילו אני ראיתי היום נתונים שיש ירידה של 70% בשימוש בכרטיסי אשראי עבור אוכל מוכן, 50% בדלק, 50% ירידה בביגוד והנהלה. מסתבר שאנחנו חיים, יכולים לחיות נכנס, גם כשירדנו. פסח נכנסנו לפסח בלי שמלות חדשות לכל הבנות. וואו, ולא קרה, והיה חג שמח. נכון, יש עלייה של 25% ברשתות המזון.
אין מה לעשות, אם לפחות, אם אנחנו בבית, לפחות נשמין מנחת. חברים, נעמתם לי מאוד, אורי שכטר, מנהל אגף שורשים בארגון רבני צוהר, ארז צדוק, מנכ"ל אביב ניהול קרנות, תודה רבה לכם, תודה רבה לכם שהייתם איתנו בשעה הזאת, נשוב וניפגש מחר בשעה 17:00, שיהיה לכם ערב מצוין, להתראות.